יוטיוב כאן נתנאל והיום נשחק מיקרוק. אז בואו נתחיל. כמו שאתם רואים, אז זה הבית שלי. אוקיי, בואו נשלב פה קצת את החצר שלי. הלאה. והפקטיפה. פאק! הנה. סוף סוף. אוקיי, נעשה בצבע אדום. אוקיי. כמו שאתם רואים, אז אני פה בבית, יש לי פה שתי בייטים. אז יש לי משימה של בונדו, הכל הכי אחלה. אוקיי, בואו נלך למקדיון, לאביון שלו. נראה איזה קסמים יש לי, את הזה שלי, בעצם לא אפתח. אני יכול לעשות ידידה וזה ידיד. איפה השמדיה? רק יש עכשיו השמדיה. אני אשאיר אותה, הנה חמוד, זה חבר שלי שהוא עכשיו מחובר כבר. זה הבית שלו. הוא עוד מעט מדבר פה איתי, הוא הצביע עכשיו רק שהוא עושה שיעורים. אני בפפאיה. יש לי אותו עוד שבעת חמודים, זה הבית שלו, כמו שאתם רואים. היי. אז איפה אני רציתי? רציתי ללכת לעיריית ביקבוק סיטי. הגעתי. מה קשור עכשיו מתנגד? צריך פה להיות שראו פרק רגע, ואז לא משנה. אוקיי, אני אפתח פה מונית למיליון. יש גם צלילים, מונית למיליון, כמו שיש שם בעיר למונית. אני קפה. בואו כבר. ידעתי כאן אותי, שכונה פארק, נחל בלקי. אחד נמצא קניון הצולל במיקבוק סיטי. נו כבר. מה? יו. טיפ. פאק. מה זה היה כל הזה? פאק. איפה נמצא המשחק של בונדומן ליד המקפה הביוב? בכניסה להר ההישגים בחנות של מתנגד. כניסה לחדש. הביוב! שיט, זהו, אני הולך מהמונית הזאת, זהו, ביי ביי. היי. היי שתום. מלך אדמל. מלך, סליחה. בוא נעשה את ההחלפות. חזרתי, שבת. מה קרה? אתה טורקי! לא, מה קרה? בוא. איפה אני? אני הולך, כי אני כולי ביץ'. בואו נעשה ככה. אני כוליה. ילד רביעי, ביי ביי. אני כוליה. ביץ'. לא, למה אני מאוהב ואתה אומר לא? או, פאק. הסרטון הזה יהיה לבוקד אצל אנשים בבית. איזה בית מכוער.
איזה חצר מכוערת, איזה בית מכוער, יש לה בטח יאכטה כבר, הופה, יש לה יאכטה. בוא נלך לישון במיטה הזאת אחרה. כמה יש לי כסף? למה יש לי ככה קצת כסף? האמת שיש לי הרבה, יוהו! תסתכלו איזה קולי אני אהיה ביץ' פאקר. מה זה? ביץ'. אני לא בא לי עכשיו צ'יטוס. טיטוס, בוריטוס, צ'יטוס. פלאפל, לא משנה מה זה. אני חושבת שער הזה. זה. Where it go? Can you tell can you store even sooner? What the fuck is bad? שמול. איזה חתיך אני לא מחובר. למה אני סאקי? איכסה! אני תקוף, חתיך. איזה חתיך אני, תסתכלו איזה חתיך. ואני הכי חתיך עם זה. תסתכלו איזה חתיך אני! מישהו ריסק בבית של הבטח זה אורק. הענק הירוק. הענק הירוק הגיע לארץ. לא, איזה חזיר אני. לחזיר. ידעתם בזה? לא. לא משנה. זה מה שהבית שלו. בוז. אני הולך לפה. למה יש פה תמיד אנשים בודדים? מי זה האנשים העונתיים האלה? אמרו לי את הבאתים האלה. ושאתם רואים אותו, אז תעשו עליו קסם, או שטוקי, או הכפלה, או שדה, או להפוך לדופפדה, או קסם דרקוני. וואו, זה לא הבאתי, קסם כזה שדרוג, שאני עושה לו שדרוג לכמה שניות, ל10 שניות, 10, 9, 8, 7, 6, קוף! אוקיי, יוטיוב. בוא נביע בשלה. הנה השגאי הזה. שגאי. פאק. זה בערב שלו של מודה. לדקלר את זה, להביע בשלה. ושאני... אתמול עשיתי חבילת כל השידורים, לימוזינה מיליון עשיתי. מה אני צריך עכשיו לעשות עוד? כל דקה? אוקיי, אז אני מבקש שאלה ענקית. טוב, אני אחזור לכם עוד איזשהו קצת זמן. אוקיי, נתחיל בזמן, אז ביי.